טיפוח ציפורניים יפות הן לא רק עניין אסתטי, אלא כמובן גם רפואי, ועל כך נשוחח עכשיו עם אורלית אורקוביץ'. היי אורלית. אהלן. מה שלומך? מצוין, תודה. איזה יופי שאת כאן. אז באמת, קודם כל בוא נדבר באמת על העניין הרפואי. איך אני כלקוחה יכולה לשמור, להגן על עצמי מבחינה רפואית? קודם כל, הדבר הכי חשוב, כמו שאנחנו היום בודקים את הקלוריות על כל מוצר שאנחנו קונים בסופר, אנחנו נבדוק היום את המוצר שאנחנו הולכים להשתמש בו, או שבסלון עומדים לתת לנו אותו. איך בודקים? אם הוא מופיע בלנק, אין עליו את רשימת המרכיבים, בכלל לא לגעת בו. כן. אין מצב. על כל מוצר יש את רשימת המרכיבים מאחורנית, וזה א' ב'. אז ממש לעבור על רשימת המרכיבים? לא, להסתכל עליו, אנחנו לא כימאיות. אוקיי. גם אם אנחנו נסתכל, אנחנו לא נבין. אוקיי. אבל זה חשוד כשאומרים, נותנים לך כזה דבר. כן, נכון. זה א' ב'. נכון. דבר שני, יש 3 מוצרים שהיום קיבלנו הזהרות בכל אמצעי המדיה, אמצעי התקשורת, בכל העיתונים ממשרד הבריאות, שלא להרשות לשים אותם במוצרים שמכילים אותם. 3 המוצרים האלה הם 3 המסוכנים והם די מסרטנים. אחד זה מטיל בנזן, השני זה פורמלדהייד, והשלישי זה בוטיל. אלה 3 מוצרים שמאוד קל לשמור, מרכיבים שאסור שיהיו, כי זה יכול שהם להזיק. נמצאים במוצרים קוסמטיים, לא בכולם, כן. אבל בעיקר בלקים ולק ג'ל, ואנחנו צריכים לשנן, מי שקשה לה קצת, יכולה להיכנס למאמרים של משרד הבריאות ופרסומים של משרד הבריאות, ולהסתכל על הדברים האלה. אז להקפיד שזה לא יהיה... בוודאי. דבר שני, אני תמיד אשאל את בעלת המקצוע שהולכת לטפל בי עוד בטלפון, כי חבל סתם לקבוע תור וללכת לבזבז את הזמן שלה ושלי. אני אשאל אותה עם איזה מוצרים, שמות של הפירמות. כמובן ששמות של מוצרים ידועים יופיעו באינטרנט ויהיה לי המון מידע, ואני אוכל לראות חוויות של אנשים שניסו. יש עוד אפשרות שאני יכולה להיכנס לאתר של משרד הבריאות, מה שהיום... אפשר בקלי קלות עוד בזמן ההמתנה בתור. נכנס למשרד הבריאות, היא אמרה לי שם, למשל, איבו, היא אמרה לי שילק, היא אמרה לי IBD או PI, לא משנה מה. אני נכנסת למשרד הבריאות, ואני קוראת, האם לאיבו יש אישורים, האם לשילק יש אישורים. מצוין, תיק חשוב. הכי חשוב שבעולם. משרד הבריאות היום מאפשר לראות הוא פשוט שקוף, הוא חשוף לנו. נהדר. כמובן, תעודה על הקיר, כמובן, מצב של היגיינה, כמובן שפצירות אישיות, כמובן ש... מה זה אומר פצירות אישיות? זאת אומרת, פצירה זה הדבר שמעביר תחלואה מספר 1. אני לא מדברת כבר על מצבים, אבל יש... דברים קטנים שבמהלך המניקור נפצעים, ומי שיש לה חלילה איזושהי מחלה או חיידק שהוא מסוכן, וזה יכול להיות מהיפטיטיס ועוד כל מיני חולרות אחרות, יכול מאוד להעביר את זה ללקוחה הבאה. אז צריכה לדרוש פצירה אישית? פצירה אישית, מה זאת אומרת? את לא צריכה אפילו לדרוש, זה צריך להיות מוגש לך. לפתוח את זה מתוך האריזה, לפנייך. גם הכלים המתכתיים, שזה הצוותית, שזה הגוזר ציפורניים, או אני לא יודעת מה, דוחף האור, הוא חייב לעבור עיקור. ממש כמו בבית חולים. חיטוי. חיטוי, בהחלט. הוא מגיע בתוך מגבת חדשה, נקייה, מגבת נייר, לא צריך לבזבז יותר מדי, אבל חייבים. מגבת נייר על השולחן, כל הדברים הבסיסיים הפשוטים, ורחיצת ידיים בין המטפלים, בעלת מקצוע עם כפפות. זה א' ב'. נכון, זה נורא חשוב. הציפורניים שלנו זה באמת אחד הדברים הכי חשובים. את לא מבינה כמה מחלות מסתתרות מתחת. וואו, וואו. כמה סכנות. יופי. אנחנו נשמח לשמוע על כך בהמשך. אורלית, תודה רבה. תודה רבה.